סבתא שתחייכי. נו, זה התחמם? איבדתי את המיקום של הכפתור. אפשר להסביר את האש? לא, זה צריך פשוט סיר ולשים מרק קצת בפנים. זה עבה מדי, נעד שזה נשים את הסיר, תודה? נשים את הסיר. אני רק הוציא מפה את הסמרטוט. יש פה גם את זה וגם את זה. דרך חבר שלי, קיבל מהרצות הפתח. זה צריך להפסיק להשתולל, לא? שפה יש... לא, לא משתולל. אתה... לחץ על החוף, לחצת? לא. תומן שם. יצחק! יש פה רעים הבניין. יצחק! לא, אני יושב. הגיע הזמן, תראה את שמה ששחרית. רק תשב. רגע, תשב.
לבי חסר אגדה. אבא תחריב לי גם. אמא, יש לך אגדה? אבא, אמא לא רואה גם. יום חג המצות הזה, יום יקרה קודש הזה, מה אתה כותב לי אבא, לכל קודש לצאת מצרים, קיבלנו מחת אהבותיו לא בקידשת מכל העמים, ועדי קודש שכר, שכר לצאת מלחמתנו, ועד את הרואי מקרש ישראל בזמנים, ביום השביעים על החושר עשה, וישבות ביום השביעים, בו מלאכתו אשר עשה. ויברך עליהי בית יום השביעים היקדש אותו, כי בו שבת, כל מלאכתו אשר עשה. ברוך הכל אדנו ילין כל העולם, בו עדכי אגב ומחקבו. עכשיו שותים. צריך יתב רוסה, השתה אחה לשנה הבאה בהרעד ישראל. השתה עבדי לשנה הבאה בני חורי. אם מישהו חזר שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומא, בן מה? שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. וחכמים אומרים, ימי חייך, העולם הזה, כל ימי חייך, להביא לימות המשיח. ברוך המקום, ברוך הוא, כולנו יחד. נתן תורה לעמו ישראל. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל. הלאה. כנגד ארבע קינים בנים ובנים. אחד חכם, אחד רשם, ואחד
כפר בעיקר. אף אתה הקט שינה ואמור לו, בעבור זה עשה אדוני לי בצפים ממצרים, לי ולא לו. אילו היה שם לא היה נגעל. והגעת לבנך, יכול לראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא, ביום ההוא, יכול לבעוד יום תלמוד לומר בעבור זה, בעבור זה לא אמרתי אלא שם, שיש מצב מרוב הולכים לפניך. תחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו כן ראינו מקום לעבוד עבור, שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, עבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם, ויביא נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם, את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן עשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב אבניו יעבור מצרים. ברית בין הבתרים שנאמר, ויאמר לאברהם ידו עתידה, כי גר יהיה זרעך בארץ, לא להם. ועבדו, בינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבדו, דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כולנו יחד. איש העמדה ואיש העמדה לאבותינו ולנו, לאבותינו ולנו, שלא אחד תלמד, אבל עלינו לחלותינו. שנאמר, ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגר שם במתי מעט ויהיה שם לגוי גדול עצום ורב. וירד מצרימה. יפה. אבא, תמשיך. אדוס על פי הדיבור ויגר שם. מלמד שלא ירד להשתקע אלה לבוא שם. שנאמר, ואומרו אל פרעה לגור בארץ בנו כי אין מרעה לצון. אשר לעבדיך כי כבד הרעב בארץ כנען ואתה ישכון המעט. עבדיך בילד גושם. בשביל נפש ירדו אורחותיך מצרימה, ואתה שמחה אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב. ויהי שם לגוי, ויהיו ישראל מצוינים שם. גדול עצום, כמו שנאמר, בני ישראל שרו וישרצו ועקבו ויעצמו במחוד מאוד ותמלא הארץ אותם. דבריו, כמו שנאמר, ובבא צמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי ידעים, נכון הוא, תעבר סיבה. מה זה, מה זה, נכון הוא, כמו שדאי. ואז תרום ליחד. זה פסיכו של יום. מה זה? זה היה צריך להיות בסקולר, זה מספיק. השדה נצטיך ותרבי ותגדלי ותבואי בעדי ידעים שדיים נכונו ושערך צמח ואת תרום בריר. הלאה, ואגור עלייך וארד ותבוססת את Thank you.
Yeah.
Thank you.
תצלמי את זה. איזה יופי שיש לי, תצלם את המוגה. רגע לפני. רגע לפני. רגע לפני. שתת שראה, נראה, עוד חיי. לא, חבל על יעלי. מצלמה. חבל על המצלמה. עושה לנו קצת הצגות עלו. הצגות? כן. טוב. תעשה לרני. כמו יתר. תעשה רק עוד פעם. תספר תחות למצלמה. עוד. למה כל הכל היה מצלמה? מה זה? מה זה? לאט לאט. שוקים. היו רשת מקומות. רואלי, אם את לא מצלמת, אז תלחצי על האדום. Bye.
שעתיים למעלה,
מתי אתה תהיה בכלל?